חשדם של אנשי אבטחת המידע, ורק אז הם הצליחו לעצור את העניין הזה. אוקיי. כן. טוב, זה אגב, זה סיפור לסרט. כן. לגמרי. סרט. ברור. טוב, בני זוג שמתחתנים, חתן וכלה, מה עושים במהלך היום? מצטלמים, נכון? תולים את השלטים בדרך לאולם. לא בני הזוג שנכיר לכם מיד. אותם בני זוג החליטו ביום החתונה להתנדב במעון יום לקשישים ביהוד. הם גייסו את כל המשפחה לטובת העניין, וזה מה שהם עשו ביום החתונה. מעשה יפה מאוד. מעיין פרטי שלנו הייתה שם איתם ופגשה אותם, בואו תראו. כשגילינו שיום החתונה יוצא ביום מעשים טובים, מיד הבנו שיש פה הזדמנות פז, כל המשפחה בחופש, אז ממש הייתה הזדמנות לעשות משהו כזה נחמד ביחד. אמנם ביום החתונה זה נראה לי קצת טירוף, אבל אנחנו זרמנו איתם, וביום החתונה במקום לקום מאוחר, קמתי בשעה 6 בבוקר, ואנחנו פה. מה אני צריך לארגן את האוטו ולהסתפר? אם יש לנו הזדמנות לעשות משהו טוב לאחרים ולתת חזרה לקהילה ולאנשים, אז למה לא ביום כזה? זה מעשה חריג ויוצא דופן שאנשים לוקחים על עצמם ביום עמוס ויוצא מן הכלל. מגיע להם המון ברכות. השאלה אם הם הרוויחו עוד כמה צ'קים בסוף היום הזה. לא נראה לי, אבל אגב זה לא כזה חריג. גם אני ביום החתונה שלי התנדבתי, אני התנדבתי להביא את השמלה מהתופרת, התנדבתי להביא את הספר, את המאפרת. ומאז אתה בהתנדבות כל הזמן.